Okay. All right. So we've got Perek Sheni, Aloha, the first Aloha. Eizu hi tshuva gemura. Eizu hi tshuva gemura. What's it mean tshuva gemura? You got it? Perek Beis, hichas tshuva, Perek Beis, Aloha Aleph. So we're jumping a bit. We're jumping from the first perek to the second perek. Yeah. Eizu hi tshuva gemura. What's the proper form of tshuva? Ze shebo liyodoi, dova sha'ova boi. Ve'ev shebo yodoi la'asois. That means the same, exactly the same, opportunity arises again from to do the avera. With all exactly the same. Upirish veloyosa, mifnei tshuva. And he was pirish, and he didn't do the avera because of tshuva. Loi miyira, he wasn't pirish miyira, veloi mikish loin koyach, and not because he didn't have the physical strength to do the avera again. Keitzat. Hare shabo al isho ba'avera. He was born on isho ba'avera. Ulach hazman nisiach edimo. He still has the same desire. And he still has the same physical capabilities to do the Avera. It's in exactly the same place that he was over last time. Ada shelo yavou yemei haro, vigiu shoni ma shetoima ein li behem chavetz. That means the tshuva has to be when you're still young and you still have the physical strength to do the avera, not when your desires have already withered away. Vim lo yishovel bemei ziknusoi, o bei shiev shelo yilas yis ma shal yoyso. What happens if he's chozer b'tshuva in his old age? And he no longer has the same capabilities as he had then. He doesn't even have the same desire that he had then. Even though it's not a perfect tshuva, mo'eles hi loy u'bal tshuvahu. It helps for him, and he's a bal tshuva. Afilo over kol yom avos tshuva b'yom yisosoy. Umeis b'tshuvosei kol avinos of nimcholim. Even if he did it the last moment of his life, shenemo ada shaloitech shachach shemesh va'oi va'yerach va'kechovim v'shovu ha'ovim achageshem shuyem amizo michlal shim zocha b'iray v'shov koydim shiyomus nislach loy. So the Rambam, it lemaisa, this is a Gemara in Yuma. This is a Gemara in Yuma, and the Rambam comes and says a chiddush. Says the Rambam, there's two different forms of tshuva. There's tshuva, which is tshuva gemura, and tshuva gemura is only when he stands in exactly the same position he did when he was over the avera, and he withstands the taiva, and he doesn't fall for the avera. That's tshuva gemura. Then there's another tshuva, where he doesn't have all these, he doesn't stand in the same position, but he nevertheless did tshuva. That's not tshuva gemura, but that's also tshuva. Umahi tshuva, look at the locha base. What is the normal tshuva that we're talking about? That means when you don't have the physical, he didn't physically stand in the same situation, but nevertheless is still considered tshuva. What's that? Umahi tshuva. Who? Sheyaza v'choyte chetoi. That means he's got aziva sachet. He's got charota, and he's got kabbalah la'osid. All these three things are needed for a person to have, when his tshuva is mind based, let's call it. It's not physically based. That means there's no tshuva which is actually stood in that position and physically fought the ability to do avera. That means the first case of the Rambam
is a case where he actually physically stood in the same situation and withstood temptation and didn't fall for that avera. Let's call that a physical tshuva. It's a tshuva which his actions actually showed clearly him being chozer b'tshuva. That's halacha aleph. Then there is, says the Rambam, even if he didn't do that, so it won't be tshuva shleimo, but it'll still be tshuva. Let's call it, this is a tshuva which is only in the mind. You're not standing in the same situation. You're not standing in the same situation that you did at the time then. You're not standing in the place where you did the Avera originally then. So there's no physical temptation and physical, let's call it the fight, the physical fight to combat the taiva, that wasn't there. That you don't have. But you have, let's call it, in the mind-based. You've got, the mind is attuned to doing tshuva. But when it's only in the mind and not physical, there you have to have aziva sachet, charota lo osit, you have to have kabbalah, charota lo ova, kabbalah on the future. All these things are needed for you to be able to do the normal tshuva, says the Rambam. He says, and now this is said on the normal tshuvas written, Yaziv rosho da'akoy vish oven machshava yisof. V'chein yisnochem ala ova, shnei merkeach eshuvi nichamti, v'yeyed olav yodea talum ishe yilo yoshuv oid lechet ze lo ilom. That means his strength of decision is so strong that Kodesh Baruch Hu could be made, he's not going to come back and do the avera again. That's the sort of avera which is, that's a sort of tshuva which is needed. Oh, one second. So the Rambam has spoken about two different forms of tshuva. First one is what he calls tshuva gemura, and the second one is not tshuva gemura, but it's nevertheless also a tshuva. Now, what's the difference between these two different forms of tshuva? What's the difference between them? So the Drosha Saran, if I just one second, I'll open it up one minute. Oh, one second. Oh, you're back. Oh, can you hear me? You can hear me now? Right. So the question is, what's the difference between these two different forms of tshuva? What's the difference between the tshuva shleimo and the tshuva which is not shleimo? What does that mean? What does it mean? What's the difference between the two different forms of tshuva? What you get in the tshuva shleimo, which you don't get in the second form of tshuva. What's the difference? Okay. So now there's a Drosha Saran. Okay. בקיצור, מקוצר זה ככה. אז הרמב"ם מתחיל והוא אומר בהתחלת פרק שני, שיש תשובה גמורה. תשובה גמורה, זה שבו להיות דוידו ועבירה והוא עומד בו בניסיון, יש אותה מציאות, אותה מציאות שבה הוא עבר את עבירה אז, אותה מציאות בדיוק, והוא עומד באותה ניסיון, והוא לא נופל לעבירה, זאת היא תשובה גמורה. אחר כך יש תשובה שהיא לא גמורה, וזאת היא התשובה הרגילה, שהיא לא מבוססת על איזושהי, בוא נגיד, אי-עשייה. זה לא מבוסס על איזשהו מעשה פיזי, או אי-עשייה פיזית, אלא זה החלטת הדעת. ושם צריכים שיעזיב הספט, חתחלות הספט, כל הדברים האלה, עד שיהיה יודולוב יודע את הלומייס, שהוא לא יחזור עוד. וכל זה, זה כבר לא נחשב תשובה גמורה. עכשיו, מה ההבדל
בשתי המקרים. מה ההבדל בין התשובה גמורה לבין התשובה שלא גמורה? מה התוספת? מה המעלה של התשובה הגמורה? זה ברור שאפילו אם יו אידול אוף קוינוי זה עדיין לא תשובה גמורה? כן, ודאי, ודאי. ודאי, תשובה גמורה זה רק המקרה הראשון. למעשה זה גמור ב... בואו נראה את זה, אני אראה לכם. זה למעשה זה גמורה מפורשת. זה גמור ב... זה גמור ב... שנייה אחת. זה גמור ביומה. אני לא יודע מה אני רואה כאן. שנייה אחת. איפה הגמרות? תלמוד וקידושין. זה קידושין. הנה. כאן הגמור. זה גמור בדף פיבוב בקידושין. הגמור אומרת ככה. היכי דומי בעל תשובה. עומר ביודה, כגון שבוס לי עוד דבר עבירה פעם, פעם, ראשון או שניו וניצה למנו. מוכבי ביודה, בואי סו שו, בואי סו אישו, בואי סו פרק, בואי סו מוקרים. זאת אומרת, הגמור אומרת, מתי, איזה, היכי דומי בעל תשובה. מה זה בעל תשובה? עומר ביודה, כגון שבוס לי עוד דבר עבירה פעם, ראשון או שניו וניצה למנו, או בויס השאול, בויס הפרק, בויס המוקרים. אבל כתוב כאן בגמור שזה נחשב בעל תשובה. לא בן אדם שעוזב את החטא, לא בן אדם שעושה חלות ועזיב את החטא וקבול לא עשית. רק זה נחשב תשובה גמורה. עכשיו נשאל את השאלה, מה ההבדל אבל? מה ההבדל בין התשובה הזאת לבין התשובה שאינה גמורה? מה ההבדל? אז יש ג'וש סרן. הדוש זמן מדבר על זה. אתם רואים את זה? הלו? אני לא רואה, אבל אני שומע. אתה גם לא רואה. אוקיי, לא משנה. אני אקרא לכם את מה שאומר. הוא אומר ככה. אומר דוש זמן ככה. הנה. יש כאן עניין שצורך ביו. כתוב בגמור, איך ידום מבעל תשובה אומר ביו דקרינגן שבו להיות דוי דבר עבירה פעם שאינו או שני או שלישיס, וניצל ממנו. הנה, אני יודע למה אתה לא רואה. שנייה אחת, אני אעשה את זה עוד פעם. One second. אני יודע בדיוק למה אתה לא רואה. שנייה. Oh, עכשיו תראו את הכל. אני מקווה. לא, שוב פעם אתם לא רואים, לא משנה, it does not work, אוקיי. עומר ביודה, כן, שבוס לא יודע דבר עבירה פעם ראשון, לשני השלישי, זה וניצל ממנו. מחבור ביודה, בואי סו אישו, בואי סו פרק. לפי זה יקשה, מי שאינו בימי הלומוף, איך יעשה תשובה שלמה? שם אותו עם שכוחים הדברים שאין תשובות שלמה גמור, זה אינו. כתוב בגמור בקידוש, אפילו ראש הגומו כל יומוף, עושה שובה באחרינו, אין מזכיר לי שום רשע. אז אתה רואה, אומר ג'וש זרן, שאפשר לחזור בתשובה אפילו בלי לעמוד באותה ניסיון. אז מה התוספת שיש בזה שעומד בניסיון? אלו פרש עניין הזה הוא כך, אומר רן. התשובה יש לו שתי תועלות עצומות. האחת, כפורס או אבינוס הקודמים. השנייה, תוספת הזכות יותר, משאם לא יעשו אבינו ושוב מהן. כי מלבד שהתשובה מחפרת אבינו סקוית מין, היא מצווס עשה מן התוירו, והיא מן המצווס שהדיעונו רבוסינו זכרינו לבוכו, שהם בתכלס עשכה. ובזה החלק השני דיברו שום ביומה. זאת אומרת, אומר דרוש הסלן, מי שחוזר בתשובה עם כל ה... הוא חוזר מחמס חלות, עזיב שחת, קבול לא עושית, כל הדברים האלה, בלי לעמוד בניסיון. אז אומר דרוש הסלן, הבן אדם הזה ודאי וודאי נמחלו לו עבירות. זה פשוט. וממילא, ודאי שהתשובה שלו הועילה. אבל מה הוא אומר? הבדל הוא דבר אחד, הוא אומר. הבדל הוא שהוא לא קיים את המצווה של תשובה. המצווה של תשובה, המצווה המיוחדת של תשובה, זה רק באופן כזה שהוא עומד בניסיון. כך לומד דרוש הסרן. חידוש עצום? חידוש עצום, כך לומד דרוש הסרן.
אבל אם מסתכלים טוב טוב בלושן הרמב״ם, לכו ברמב״ם מדויק לא ככה. דבר ראשון, הרי דיברנו שבוע שעבר שלפי הרמב״ם, איקה המצווה של תשובה, זה הווידוי. בכלל לא התשובה עצמה. אז הרמב״ם, ובגמור ביומה בכלל לא מוזכר את הווידוי בכלל. אז לא יכול להיות שההבדל בין תשובה שלמה לתשובה שלא שלמה, זה קיום המצווה, אם שמה בגמור ביומה לא מוזכר בכלל ווידוי. אבל עוד יותר, בלושן הרמב״ם מדויק הוון החרס. כי הרמב״ם כותב ככה, ואם לא ישוב אלו בימי זקנוסוי, ובאי שייף שלו אילה עשה מה שהיו עושה, זאת אומרת שאין לו תשובה שלמה, אף הפי שאין לו תשובה מעולו, מועלס הילוי ובל תשובו. מה זה מועלס הילוי? מה זה מועלס הילוי ובל תשובו? מה שמי בלשון הזה, שכאן זה רק מועיל בשבילו. אבל במקומות אחרים, כשהוא עושה תשובה מעולו, התשובה מעולה יועיל גם לאחרים ולא רק לו. ולא שנה רמה מדויק שההבדל בין תשובה גמורה לבין תשובה שאינה גמורה, שתשובה גמורה מועלס רק לוי. סליחה, תשובה שאינה מעולה מועלס לוי. מה שאיקין תשובה, שהיא תשובה גמורה מועלס גם לאחרים. כך מדויק בלושן רמב״ם. והלא פלא, זה פלא, אם מסתכלים בגמורה בקידושין, בגמורה ביומה שהבאתי לך קודם, כן? שמה יש בשורה לפני הגמורה שלנו, הגמורה אומרת ככה. הגמורה אומרת ככה. הויו רב מאיר אוימה. גדוי לו תשובו שבשביל יוחיד שעושה תשובו מויכלין לכל האוילום כולוי, שנאמה ארפה משובוסום אוי אבו נדובו כי שוב אפי ממנו. מהם לא נאמה אלא ממנו. זה ממשיכה הגמורה. היחידו מבל תשובה. אומר רבי יהודה, כגן שבוס לי עוד דבר, ואיר פעם השני שליאס, ונסלמנו, מוכפי רבי יהודה בייס השעו, בייס הפרק, בייס המוקר. זאת אומרת, ההמשך של הגמרא הקודמת, הגמרא מדברת על תשובה שמועילה לכל העולם. יש תשובה שמועילה לכל העולם. הוי יורד מי אוימה, גדוי לו תשובה שבשביל יוחי שעושה תשובה מויכת לכל העולם כולי. יש תשובה שאומר לכל העולם כולי. והתשובה, עכשיו, ממשיך הרמב״ם ואומר, ואיזה, כך הרמב״ם למד את הגמור, איזה תשובה מועילה לכל העולם כולי? תשובה שהיא תשובה שלמה. זאת אומרת, לא כמו שהדרוש הסרן למד, שההבדל בין תשובה שלמה לבין תשובה שאין לשלמה, זה אם יש קיום מצווה או לא. לא. ההבדל הוא, אם מויכנין לו לכל העולם, אין מויכלים אלוהי לכל העולם. זה ההבדל. אבל השאלה עכשיו, מה הפשט מויכלים לא יקול העולם? מה הכוונה שיש תשובה שמויכלים לא יקול העולם? איזה מין דבר זה? איזה תשובה מויכלים לא יקול העולם? אז יש גילין השס. בגילין השס כתוב שם ביומה, בגילין השס כתוב ככה, הרמה מפנו. זה יומה או קידושין? זה ביומה. זה ביומה. אז איזה הוא בעל תשובה כל שבוס ליודוי פעם ראשון או שני, או זה גם ביומה? כן, זה אותה, לא, זה לא רק, זה אותה גמרא, זה המשך של הגמרא. אמרת לפני כן, אמרת קידושין. לא, זה פשוט המשך של אותה גמרא. המשך של אותה גמרא. בסדר. המשך של אותה גמרא. אז יש בזה שני מהלכים. אז זה כתוב כבר בוא תראה את מה שהגילין השס מביא שם. אז הגילין השס אומר, ממלא מפנו, במים החיקו עדין. כוסף פירוש, מה הכוונה יש מכילה, יש תשובה שמועילה לכל העולם? אז הוא אומר, פירוש חלקום בבריס העולו, ליויס הרייבים זה לא זה, הוא הנמחל בזכוסוי. כך אומר מרמי פנו. יש
עבירה של כל העולם, שהוא בגלל מה שיש כאן ערבוס, וזה מועיד תשובה לכל העולם. מה פשט? אז אני אראה לכם, אני חושב, נחלס ינקייף, נחלס ינקייף זה הנסיבס, הדרושה של הנסיבס. אז הוא אומר ככה, אני אקרא לכם את זה. גדול לתשובה שאפילו יוחיד שעושה תשובה מריך לי אם לא יכול לעולם. והוא תמוע. אין במעשו במה שנדחק. הוא אומר ככה. הנה, כשישראל איכות חויתה, נתפוסים הכל מטעם ערבוס. זאת אומרת, בן אדם שעושה עבירה, אז בעצם כולם עברנו את עבירה בגלל ערבוס. הערבוס אומר שבעצם כולם עברו את עבירה. שהוא מצווס עשי, היחייך תחייך עשה מסכו. ובגלל החיב עשי של היחייך תחייך עשה מסכו, כשבן אדם עובר עבירה, והיה מוטל עליי להוכיח אותו, או אפילו בלי זה, כן? אז זה כאילו כולנו עברנו את העבירה. ואם כן, כמו שזה עובר עבירה, כמו כן עוברו כולם על מצווה זה היחייך תחייך. הרמק כותב בספר תימא דבירא, אז הרמק כותב שבדין ערבוס כתוב שבעצם אנחנו כל כלייסון נחשבים כאיברים שונים של גוף אחד. ומהערבוס בנוי על המציאות הזאת שיש כולנו חלק מהלקיים ממעל, ולכן בעצם כולנו מהווים ביחד, כולנו נחשבים כחלקים שונים בתוך הנשום כאילו הנשום הכללית של הקודש ברוך הוא. ולכן אנחנו נחשבים כשאר בוסו. יש לנו, אנחנו באמת מהווים כולם חלק אחד מאיתנו. הוא אומר, זה, כל זה אומר הרמק מרומז במצווה שכתוב בתורה, ואהבתו לרעך כמוך. אומר הרמק, אומר, ואהבתו לרעך כמוך, כפשוטו. זאת אומרת שאתה והוא דבר אחד. לכן הוא אומר, זה המצווה של הערבוס, שלכן אתה יכול להוציא בן אדם במצווה. ומאותו סיבה הוא אומר, יש חיבור שמתחברים ביחד להיות מניין. כי אנחנו מתחברים להיות דבר אחד, אבל הוא אומר, מאותה סיבה, כשבן אדם אחד עובר עבירה, אז כתוב בערבוס שכולנו נשפעים מהעבירה הזאת. זה כאילו עבר אחד עשה עבירה. עכשיו הוא בא ואומר ככה. ואם כן, מה בכך שזה שאוב העבירה עושה תשובו? אפילו שההוא שעבר את העבירה, עשה תשובה. מכל מוקים, במה נזכר פרו כל האוילום, במה שעוברו על מצווה שכך תחייך. אבל במצווה שכך תחייך כתוב בעצם שהיה מוטל על כולנו למנוע ממנו לעשות את העבירה, וזאת לא העבירה שלו. הוא עבר על עבירה כי הוא עשה את העבירה. אבל עלינו שהיה מוטל להוכיח אותו ולא עשינו את זה, אז בעצם מוטל עלינו עבירה אחרת. שעברנו לו הרתחייך, והן מחויבים לקבל אין שום. זאת אומרת, תשובה מועילה רק לבן אדם שעבר את העבירה. אבל אחרי שיש דין ערבוס, שבדין ערבוס כתוב שבעצם מחמת החובת הוכחה לכולנו עברנו את העבירה, אז איך אנחנו לא נזבור מהעבירה שלו? התשובה שלו מועילה בשבילו ולא בשביל החיירים. אז זה אומר הנסיבס, על זה אומר המאה, גדוי לו תשובו, שאפילו יוחד כשעושה תשובו, מויכלים לא יהיו לכל העולם. בכלל, פירוש, על חטא זה מעצמוי. זאת אומרת, בן אדם, כשהוא עושה תשובה, הוא עומד באותה ניסיון, והוא לא עובר על עבירה, אז לא רק שהוא מתכפר, אלא שכל אילו מתכפר, ואין עליהם תפייה של חייך תכריך עשה מצחו. והטעם, אומר הנסיבס, והטעם, דאחה התשובו, מחשבי הקודש ברוך הוא כנעקה למפריע, וכאילו
לא יעשו זה שום חטא כלל. וחטא זה שוב לא ייזכר כלל. וכאילו לא יהיו נעשה כלל מאוילום. ונסקפה לכל האוילום. וכן שומו בנדורים, מי שנודע ושום החווה ורומה ואני, ואני, אם הוא טהור ראשון, הוא טרור לכולם, מטעם, כי משנה כאן עדה למפרי המנדויטה, הוא טרור כולם, שהם תלויים בו, והיינו תקבו זה, שכולו תלויים בו ואין החויטה, וכשנסקפה הוא, נסקפ לכולם. פשט נפלא של הנסיבס. זאת אומרת, לפי הנסיבס, אם זה נכון הדיוק שלנו ברמב״ם, אז הרמב״ם יוצא ככה. איזה היא תשובה גמורה, הכוונה היא, אגב, הלושן של הגמורה היא, גדול לא תשובה שבשביל יוחד שעושה תשובה, סליחה, הלושן של הגמורה היא ככה. היכי דומי בעל תשובה. איך ידעו מבעל תשובה? איך נקרא בעל תשובה? הלושן רמב״ם אומר, איזה היא תשובה גמורה. זאת אומרת, כשהרמב״ם אומר תשובה גמורה, אז הכוונה היא לא, זה לא תשובה שלמה. אני חושב, מה הלושן של הר"ן? בואו נראה את הלושן של הר"ן כשהוא קרא לזה. הר"ן, איפה הוא הלך? הר"ן הוא אמר בעל תשובה. כן, אבל איך הוא אמר את זה? הוא אומר, כשהוא שואל את הבדל, הוא אומר שני אחת, one second. פירושין הזהו. יש לו שתי תאוריות. סחוס קפורס אביינס. one second. one second. משם התאימה. בעל תשובה. בעל תשובה. נכון, אני שמתי לב לזה. כן, בעל תשובה. זה יפה, זה בעל תשובה. כן, זאת אומרת, בעל תשובה, הכוונה היא שהוא יש לו מצווס תשובה, הוא בעל תשובה. השני, אין לו עבירס יותר. הוא לא עשה את הבעל. בדיוק, הוא לא בעל תשובה כי הוא לא מקיים את העצה. אבל אין לו עבירס יותר. אבל הרמב״ם קורא לזה משהו אחר. איזו היא תשובה גמורה. זאת אומרת, כאילו שיש תשובה שמועילה קומפלט, ויש תשובה שהיא לא גמורה. אז אם זה כמו שאנחנו דייקנו, זה מצוין לפי הנסיבס. יש תשובה שעוקרת לגמרי את העבירה, וזה מועיל לו ולאחרים, וזה מה שהוא אומר. אבל יש עוד אחד שהיא לא תשובה גמורה, היא לא עוקרת למפרע, נכון? זאת אומרת, כאילו עבירה קיימת, אבל הפגם נעלמה. זאת אומרת, זה לא שעקרנו את העבירה מלכתחילה. לעקור את העבירה מעיקורה, זה חייב להיות שאתה עומד באותה מקום, ואתה עומד בניסיון ואתה לא נופל. אז כאילו עקרת את העבירה משורשה. אבל אם לא עמדת, אז היה קבולה לא עושית, חלוטה לא עובה וכו' וכו', אז היא וזרת, הכל יש. אז העבירה, העבירה של העבירה אין לך, אבל המציאות של העבירה קיימת. המציאות של העבירה קיימת, זה לא נחשב עבירה גמורה. ואז התשובה גמורה, וזה מה שאומר, והתשובה הזאת היא, שהיא לא גמורה, מואלס היא לאי, ובעל תשובה הוא, מעניין מאוד, מואלס היא לאי, ובעל תשובה הוא, זאת אומרת, אל תחשוב. זה מעניין, כי הגמור אומרת, היחידו מבעל תשובה. כן? היחידו מבעל תשובה, אומר ביהודה, בוא יישא איש או בוא יישא פרק. זאת אומרת, שזה נחשב בעל תשובה. אבל אם הוא לא עושה את זה, הוא לא נחשב בעל תשובה. תזכר מה שהרמב״ם אומר. הרמב״ם אומר, לא שהוא לא בעל תשובה, הוא בעל תשובה לעצמו, אבל הוא לא נחשב בעל תשובה לאחרים. זה מה שהוא אומר. מועלס היא לא היא, כלפיו זה מועיל, הוא בעל תשובה. הוא נחשב בעל תשובה על עצמו. אבל הוא לא הועיל לשנות לאחרים. זאת אומרת, כאילו יש בעל תשובה לא, ויש בעל תשובה לאחרים. כאן הוא לא נשא בעל תשובה לאחרים. אז זה פשט אחד שאפשר להגיד ברמב״ם. פשט שני שאפשר להגיד ברמב״ם,
זה בנוי על הרמב״ם, בהתחלת, זה אותו מהלך. זאת אומרת, אותו מהלך שיש תשובה שמועיל לעצמו, ויש תשובה שמועיל לאחרים. הגמור אומרת, הרמב״ם אומר בהתחלת פרק ג' של תשובה, אז הרמב״ם אומר שיש, שכל בן אדם יש לו, הקדוש ברוך הוא קובע, מסתכל על, על הזכויות ועל עבירות, והוא שוקל אותם. אם יש לו יותר עבירות, אז הוא מקבל עונש. אם יש לו יותר מצוות, ככה. אותו דבר גם לגבי מדינו, שהוא מספר את כל המדינו, לראות אם יש יותר זכויות, יותר עבירות. ואז יש עוד דבר, כל אילום כולי, סופרים אם יש יותר זה או יש יותר זה. עכשיו, כשהרמב״ם מדבר, אז, אז ברמב״ם כתוב, זה רמב״ם ביחס תקיע שויפה. כשהוא מדבר על תקיע שויפה בראש השנה, בפרק ג' הלוך ד', אז הוא אומר, ככה, לפי חצוך כל אדם שירא עצמי כל לשונו כולו כאילו חצוי זכאי וחצוי חייב, וכן כל אילום כולו חצוי זכאי וחצוי חייב. חוטא חטא אחד, הרי הכריע עצמוי, והכריע את כל אילום כולו לקו חויבו. וגם לא ישחוסו, עוצו מצווה אחס, הרי הכריע עצמוי, והכריע כל אילום כולו לקו סחוס, וגורם להם תשועה והצולה. זהו שנאמה, וצדיק יצויד אילום. זה שצודק עצמוי הכריע את כל האילום והצילוי. זאת אומרת, הרמב״ם אומר שבן אדם תמיד צריך לראות את עצמו כאילו חצי חצי. ואם הוא עושה מצווה אחת, אז הוא קובע את העתיד שלו. וגם הוא צריך לדעת שהמצווה האחס יכול לקבוע גם את המדינו, יכול לקבוע גם כל האילום. ועל זה נאמר, מביא פסוק, וצדיק יסויד האילום. מדייקים האחרונים, שבלושן הרמב"ם מדויק, שעיקר הדגש, לגבי, עיקר הדגש כלפי העולם, כלפי עצמוי, זה לראות אם יש לי יותר זכויות או יותר עבירות. זה מה שצריכים לדעת. כל זכות וכל עבירה שוקלים. אבל כשאתה מדבר לגבי האילום, זה משהו אחר. אנחנו לא רק דנים אם יש יותר, סופרים את כל הזכויות של העולם, ואז סופרים את כל המעשים הרעים של העולם, ולדעת מה יותר. אלא שמה, השיקול הוא אם יש יותר צדיקים, או יותר רשעים. ועל זה נאמר בפסוק, אז הוא מביא את הפסוק, וצדיק יסועד אילום. בזה שהוא עשה את עצמו, צדיק, אז הוא הכריע את האילום. מדויק שהעניין ש, שלגבי הרבים, מה שקובע זה לא המצוות והעבירות, אלא הצדיק והרושע. ורבן לייב, דייק איזה מלוש מהבטאיר גם, לגבי סתום ומוירו. שם אתה רואה באברום אבינו, השיקול לא היה אם יש יותר עבירות או יותר מצוות כדי להציל את העיר. אלא השיקול היה אם יש יותר צדיקים או יותר רשעים. לושן של, רשי, הגמור אומר בדף ממור בייס בקידושין, שהגמור אומרת שהוא יכול להכריע את העולם, שדנים על העולם על ידי רוב, אז אומר רשי ככה, ירא אדם עצמוי כאילו שוקול, כל האילום שוקול כמחצו, כמחצו צדיקים וחסידים ומחצו רשועים, וכאילו מייסוף שקולים כמחצו המצר, עושו מצווה אחס, נמצו זכויוי סוף מחרים ונמצו צדיק, ועל יודוי כל האילום הוכרע לי יעזרו בי צדיקים. אז מפורש ברשי, שהנושא, לפחות אם אתה מדבר לגבי רבים, זה לא נושא של עבירה מול מצווה, אלא הנושא הוא אם הוא צדיק, אם יש צדיקים מול רשעים. השם צדיק והשם רשע. אז לפי זה חשבתי, יש עוד צורה להסביר את הרמב״ם. ההבדל בין התשובה שלמה לבין התשובה הפשוטה, זה לא ההבדל
אז דרך אחד זה מה שהנסיפוס מחדש, שאם אתה עושה תשובה שלמה, אתה עוקר את העבר למפרע עד כדי כך שכאילו הוא אף פעם לא היה, וגם הלבים שהם חייבים מצד הדין הזה של חייר תכיח עשה מסך, גם הם כאילו נפטרו מהעבר. זה הדרך של הנסיפוס, הדרך של הנסיפוס, אבל יש עוד דרך. תשובה גמורה לא רק מוחקת את העבירה, היא לא רק גורמת לסליחה על עבירה, אבל תשובה גמורה מביא אותך למצב של צדיק. כשאתה עומד בניסיון, אתה כבר יכול להיחשב כצדיק. מי שעושה תשובה שאינו שלמו, אז נכון שאתה מוחק את העבירה, אבל צדיק הוא לא ייחשב. והנפקי מין יהיה? לא לגבי עצמו. לגבי עצמו נמחל לו עבירס, נגמר הסיפור. אבל כשאני צריך את השם צדיק, שנפקמינה של השם צדיק הוא לגבי אחרים, זאת אומרת, כשאתה בא לדון לכל האוילום, שהגמור אומרת בקידוש, שהשיקול שלך אתה יכול להשפיע על כל האוילום, זה במה שאתה נפך להיות צדיק, אז אתה משפיע על האוילום. אם אתה לא נפך להיות צדיק, כי השיקול של העולם זה צדיק מול ראשה, אז בשביל האוילום כולו, אתה חייב לשם צדיק. וזה רק תשובה שלמה. מה שאין כן, במקרה שזה לא תשובה שלמה, שם זה מועיל רק לעצמו, אבל לא לכל אילום כולו. זה מה שרציתי להגיד היום. בסדר, רבי סי? יפה מאוד מאוד. נכון? היה שווה. היה שווה. בסדר, כל טוב. טוב שלא ביתרנו. אומרת, כל טוב. אבל הודיעו מאוד מאוחר על השיעור. אני יודע, הוא היה במטוס עד... בסדר. שכוח, שכוח. כל טוב, כל טוב. כל טוב.